בדיוק, חול המועד עמוס באירועים טובים, אנחנו מתחילים עם פסטיבל אקו, כמדי שנה פסטיבל מתקיים בנופיה של העיר אקו, ומחזיר אותנו ככה להיסטוריה בת אלפי שנים של העיר. הפסטיבל יכלול הצגות בעצם הנושאות אמירה חברתית וערכית. עוד בפסטיבל מופעי תיאטרון רחוב ללא תשלום, מיצגים מריבים, פסלים חיים, מופעי מוזיקה. ומופעי קרקס ולהטוטנות, זה קורה היום ומחר מהשעה 5 בערב, והכניסה חופשית. כן, האמת זה תקופה נורא נורא כיפית. מלא מלא פעילויות. הייתי בפתיחה, הייתי שלשום בפסטיבל אקו, כבר אפשר להרגיש, אפשר לחוש את האווירה המיוחדת שם. יש מלא דברים חדשים ובאמת כדאי לצאת מהבית, כי הכל בחינם.